די. תצלם אותה. מי, אתם צריכים לעבוד. תוך כדי סיבוב הכדור, ובסוף, תת לו דחיפה. לתת לך שהכדור יסתובב. יש להם שיסתובב, הנה הוא מסתובב. לא. מתי הוא מסתובב טוב? מתי זה נקרא שהכדור מסתובב טוב? כאשר אנחנו לא רואים את הקווים. אנחנו לא יכולים לראות את הקווים. אנחנו זורקים, הכדור מסתובב. אוקיי? זרקנו, ובמקום. סתם הכדור עלה למעלה והוא חזר אליי. זאת אומרת, הסיבוב הוא טוב. הסיבוב הוא טוב. ללכת לזרוק, וכף היד כלפי מטה. קדימה, כל אחד במקום זורקת, ליישר פרפק, ליישר.